טוב, אני רוצה לתת לכם קטעים, משימות, בסדר? משימות שם. יאללה, אוקיי, יאללה. הבאנו לכם כמה קטעים. בואו ניתן לכם ככה לייב לדבב אצלנו כאן בתוכנית. בלייב. רומי, רומי ואורן. ואורן, אתה יודע מה? לא, אור, אור ואורן. מוכנים? אור ואורן? אור ואורן. אוקיי. אתה אורן, את אור? אני אורן, אור. יאללה, הנה הקטע. איפה רואים? איפה? אני לובשת ורוד עתיק. עתיק! בייבי, לך לשנית כולם! לא, אני הברודה המרכזית פה. זה לא נראה ככה. סליחה, אורן, אתה לא תדבר עליי ככה, חוצפן. אני יודעת, אני אוכלת את הברדרדות שלי כבר המון המון זמן. וגם המוח שלי ורוד, אבל בעצם של כולם ורוד. אוקיי, אוקיי. מהקטע הבא שלנו, רגע, מחולל הקטעים שלנו בוחר לנו קטע. אורן ותמיד. אורן ותמיד, אוקיי. שוט. אכלת לי את הראש על הבוקר. אכלת לי את הראש. עומר, אתה יכול ללמד אותי איך מתחילים מישהו בטלפון? כן, אתה מתקשר אליה. נו? אתה אומר לה בטלפון. מה אני אומר לה? הלו, תגידי, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? תגידי, אבא שלך גנן? לא, הוא שוטר. אז אתה עושה לה בדלה. מה זה בדלה? טוב, יש לנו עוד קטע אחרון בשבילכם, אתם מוכנים? יאללה. יאללה, בהפתעה. בואו נראה מה בחור. הפתעה. בום. מה זה? מה יש לך לבוקר? אורן, אני חושב שאני בהיריון. ממי? ממך. לא יכול להיות כזה דבר. וואי, יש לי בחילות בוקר, אני יצאת לשירותים. וואי, אתה שומע, הוא בועט. נראה לי שאתה צריך ללכת לאולטרסאונד דחוף. כשאתה רואה את הקטעים האלו בלי קול, אתה אומר באמת, על מה הם דיברו שם? אני כבר לא זוכר. זה גם שהיא מדובבת אותו, היא עושה עם הידיים כמו, כאילו, היא עושה כמו תמיר עם הידיים. תגידו, השאיפה בסוף זה להיות שחקנים באבימה או בטלוויזיה, או שזה הייעוד? כן, אני בשאיפה להיות שחקנית וקומיקאית מובילה בישראל. זאת אומרת, גם בערוצי מיינסטרים ולא רק בערוצי... כן, כן, לגמרי. סושיאל מדיה. אני השאיפה שלי זה מאחורי הקלעים ליצור, לביים, לערוך. טוב, אנחנו הולכים להשתמש בכם בשבוע האחרון של... יאללה, כן. אנחנו בשבוע האחרון, שבוע של גמר, עם המון הפתעות. שיר, גל גול, תודה רבה לכם.